כי אנחנו נמצאים כאן, הפגנת המיליון לא דומה לשום דבר, והייתי בהרבה מאוד הפגנות לאחרונה, גם בהפגנות הימין האחרונות בירושלים ובתל אביב. מאות אלפי בני אדם שנמצאים כבר כאן ועוד יגיעו בהמשך. אני שומע על רבים שתקועים בפקקים. אני חייב לומר לכם שהמסר שאני מקבל מהרבה מאוד אנשים שעוצרים אותי בדרך, יש הרבה מאוד אנשים שהגיעו לכאן בפעם הראשונה בחייהם, וחשוב להם מאוד להדגיש את זה. הם אומרים, ראינו את הפגנות השמאל האחרונות, ראינו שקולנו לא נשמע, ולכן הגענו לכאן היום בפעם הראשונה כדי לחזק את הממשלה הנוכחית, ובעיקר בתום השיחות בבית הנשיא, אם לא תהיינה הסכמות, צריך להעביר את הרפורמה המשפטית ואפילו חד צדדית. הם אומרים, המסר הזה מעבירים אותו לחברי הממשלה ולראש הממשלה. העם דורש רפורמה משפטית. 64 מנדטים, אלו הקריאות שאני שומע כאן. ואני יכול לומר לכם שהקהל גם כאן כל כך אוהד את ערוץ 14. זה חלק גדול מהכריזות שנשמעות כאן לאורך כל הערב הזה. ועכשיו לבקשתי, אנשים כאן קצת הורידו את הכרוזים שלהם במגפונים כדי שיוכלו לשמוע אותנו כאן. האנרגיות והרעש באמת אדירות כאן. לא דומה לשום דבר, די לדיקטטורה של בג"ץ, אלו הקריאות. ומוקדם יותר יצאו גם צעדות של מילואימניקים, מפקדים ולוחמים שהגיעו לכאן מגבעת התחמושת ואמרו די לסרבנות, וגם תומכים ברפורמה המשפטית, וגם רופאים, בכלל כל שכבות האוכלוסייה נמצאים כאן, הרבה מאוד צעירים, הרבה מאוד תל אביבים, הרצליאנים, וגם כאלו שהגיעו מקיסריה, באים להשמיע קול נחרץ הערב ואומרים כן לרפורמה המשפטית ותמיכה בממשלה. יהיו כאן כמובן גם חברי הכנסת של הקואליציה ברובם, גם השרים, גם שר המשפטים יריב לוין צפוי לנאום פה, לאחר השר לביטחון לאומי תמר בן גביר שינאם כאן גם הערב הזה. כן. והנה אולי אפשר לשמוע קצת, ממש מעט, את הקריאות של העם דורש רפורמה משפטית, כן. 64 מנדטים וגם הרבה מאוד שלטים שראינו כאן נגד הדיקטטורה של בג"ץ. טוב.